ce facem combinat-o, והפעם Galaxy S 4G. סוקרים אותו בגלל לאור בקשות של המולשים. הצלחנו להשיג מכשיר. נעשה איזה מיני סקירה קצרה על התכונות שלו. בעצם הגלקסי S 4G יצא קצת אחרי סדרת הגלקסי S שאנחנו מכירים בארץ עם הווריאציות שלה. הוא מאוד מאוד מזכיר בחלקו הקדמי את הגלקסי S Vibrant עם ארבעה כפתורי הטאץ' שזה קיימים גם בקפטיבייט, ולעומת זאת חלק האחורי מאוד מזכיר את ה-i9000, וכמובן התוספת של המצלמה הקדמית היא גם סוג של שילוב בין ה-i9000 ל-Vibrant. אז מה שיש לנו כאן מבחוץ זה מבחינת המידות, יש לנו מכשיר זהה לחלוטין ל-Vibrant עם מימדים של 122.4 על 64.5 על 9.9 מילימטר. משקלו הוא 118 גרם, שוב זה לסרדת הגלקסי S. המסך הוא מסך 4 אינץ' סופר אמולד של ברזולוציה של 800x480, ממשק טאצ'וויץ 3, המכשיר מגיע עם 2.2, וגולת הכותרת שאולי קצת פחות רלוונטית בארץ אבל עליה בעצם הבאז של המכשיר הוא התמיכה ב-4G. עוד חשוב לציין שבמכשיר הזה הזיכרון הפנימי עומד על, הפנוי עומד על כ-185 מגבייט, כאשר ניתן לפנות עד בסביבות 300 מגה, ואנחנו מקבלים אותו עם כרטיס זיכרון חיצוני של 16 גיגבייט. נעבור קצת למכשיר. ממשק הטאצ'וויז שונה טיפה. יש לנו מין תימינג של תפריט ה-settings לדוגמה, עם קצת אייקונים שונים וה... רקעים של הטקסט. חוץ מזה נציג את ה-build number. אז יש לנו firmware של 2.21 וזה ה-baseband KB5. זה עדיין פרויו 2.21 בדומה לגרסאות של ה-i9000. לאחרונה יצא עדכון ל-2.33 ל-i9000, הוא עדיין לא הגיע ל-4G. ה-4G הוא בעיקרון של T-Mobile ונדרש להפוך אותו לסים-פריד לטובת שימוש בארץ. אם אנחנו מדברים על שימוש בארץ אז הוא לא תומך בתדרים של חברת פלאפון ברשת ה-HSDPA, אין לו תדר 850 ולכן הוא לא יתאים ללקוחות פלאפון. לשאר החברות הוא אמור להתאים, לא תהיה בעיה. חשוב לציין, אפליקציית הג'ימייל עדיין העברית הפוכה מחוץ ל... זאת אומרת, בפריוויו, כאשר נכנסים, זה מתיישר, ניתן לראות שזה הפך לתראה במקום הרת. ונעבור לדפדפן. טעינה של אתר קומבינטו ערכה כמה שניות באמצעות הווי-פיי. ניתן לראות שהפלאש עובד כרגיל כמו בפרויו. זום עובד יפה. מאוד מהר אנחנו מקבלים את התמונה ברזולוציה הסופית. וכמובן שגם סרטונים מיוטיוב יעבדו לנו. אם שמענו בסרטון, חשוב לציין שהספיקרים חלשים יחסית והשמע הוא לא אידיאלי, רחוק מלהיות אידיאלי, וזה אכזבה יחסית גדולה, שכן בקפטיבייט האיכות של הספיקרים הייתה טובה בהרבה ממה שאנחנו רואים כאן. ונעבור לגלריה. אז שוב, גלרי 3D בדומה לחברים האחרים בגלקסי S, בסדרת הגלקסי S. מכיוון שזהו חבר בסדרה, אולי חבר קצת מאוחר יותר, שיוסיף את הטכנולוגיה של ה-4G Network, שלא קיימת עדיין בישראל, חשוב לציין. הוא עדיין מכיל ממשק מאוד מאוד דומה לשאר המכשירים בסדרה.
יש לנו 7 עמודי בית. 7 עמודי בית שבהם ניתן לשים את הווידג'טים שלנו. אבל משהו נחמד, במידה ולווידג'ט שלנו אין מקום, המכשיר מחפש דף הבית הקרוב שמכיל מספיק מקום. משהו חמוד שלא שמתי לב אליו עד היום, וראיתי אותו במכשיר הזה שחשבתי שכדאי לציין. שוב פיצ'ר נחמד, ויותר מזה נציג וידאו. אז נגן הוידאו יודע להציג תכנים ב-720p וגם קבצי AVI באמצעות הקודקים הפנימיים שלו. שוב, דבר חשוב ששמים לב פה, הספיקרים מפשלים בווליום הגבוה. כאשר מורידים לווליום ב-12-11 הסאונד מתאזן וניתן באמת לשמוע יחסית בסדר. שוב, דפדוף מאוד מאוד מהיר. מתחשב עוד שאנחנו עובדים בכרטיס חיצוני, הוא תלוי במהירות של הכרטיס שלכם, אבל גם בכרטיס 1 ג'יגה יחסית פשוט אנחנו מקבלים עבודה מאוד מאוד יפה. נציג נגן המוזיקה. שוב, נגן המוזיקה זהה נגן המוזיקה שהצגנו במשרד הגלקסי S, הוא לא עבר שינויים דרסטיים. אז יש לנו את הקאבר כמובן, נפעיל את האוטו רוטיישן, אז נסתובב, נציג, יכולים להציג את הרשימה, לעבור למוד של אלבומים, דיסק ויו המפורסם, שבו אנחנו בעצם מדרדפים בין הדיסקים שלנו. מאוד נחמד. לסיכום, זה סוג של מכשיר ביניים שבא לתת למשתמשי T-Mobile ליהנות מגלקסי S, שהוא מכשיר מצוין, ומהרשת המהירה החדשה שלהם. עד שהיא תהיה זמינה בארץ, אני לא רואה טעם אמיתי לקנות את המכשיר הזה, אלא אם כן מישהו מאוד מאוד חשוב לו המצלמה הקדמית, ונורא אוהב את הייצוב של ה-Vibrant ולא אוהב את הייצוב של ה-I9000. מה שאנחנו מתפשרים פה זה בעצם על הזיכרון הפנימי שהוא כמעט ולא קיים, ואת הכל נצטרך להתקין על ה-SD-Car, שוב, שמגיע 16 ג'יגה-בייט עם המכשיר. בסך הכל, מבחינת ביצועים, המכשיר הזה עומד די שווה ערך בביצועים ל-Vibrant ול-I9000. אין לי הרבה מה להרחיב, בסך הכל מכשיר מאוד מאוד חמוד, עם עיצוב קצת שונה, חלק האחורי קצת יותר מרשים, מרגיש פחות פלסטיקי. זה הכל, עד כאן הסקירה.